שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו פותחים עוד שבוע עם פרלמנט צהריים, 22 ימים בדיוק לפני הבחירות. הסקרים עדיין מראים שגם הפעם אין הכרעה ברורה לאחד הצדדים. שתי המפלגות הגדולות נאבקות על כל קול ומנסות לשבור את התיקו בכל דרך אפשרית, אבל בינתיים, כאמור, ללא הצלחה. עוד מעט נעדכן כאן על כל ההתפתחויות הפוליטיות האחרונות. נעסוק גם בהסלמה הביטחונית מול הפלסטינים, בדיון הצפוי במועצת הביטחון של האום על עסקת המאה, ובעוד נושאים אקטואליים שעל הפרק. בין השאר נדלג אולי גם לסיעת הליכוד, שם אמורה להתחיל בכל רגע ישיבה מיוחדת בנוכחותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו לקראת התנעת קמפיין השטח של הליכוד. אבל לפני הכל אנחנו פותחים עם פאנל הפרשנים שלנו. שלום למנכ״ל ולעורך הראשי של ערוץ 7, עוזי ברוך. שלום, ליועץ שלום. ליועץ האסטרטגי גלעד איימן וליניר קוזין שלנו. שלום, מזל. כן. אז ימים די משעממים. התחיל להיות קצת מעניין, אני חייב להגיד, אחרי שימום גדול באמת. אז בואו ננסה לפרק את התקיעות הזאת במערכת הפוליטית, ונתחיל, נשמע את דברים שאמר אתמול ראש הממשלה בכנס במעלה אדומים, וכך הוא אמר לתושבים. העבודה התחילה, הצוות הישראלי כבר יצא לדרך, הרכבת יצאה לדרך, והעבודה הזאת תושלם. ארצות הברית ואנחנו הסכמנו שכשהתהליך כולו יושלם, נביא אותו לממשלה. אבל האמריקנים אומרים בצורה הכי ברורה, אנחנו רוצים לתת לכם את ההכרה, ואנחנו ניתן להם אותה כשהתהליך כולו יושלם, וההכרה זה הדבר העיקרי. את הדבר הזה הבאנו. אני הבאתי, אחרי עבודה משותפת. אף אחד אחר לא הביא את זה. אנחנו לא רוצים לסכן את זה. אנחנו עובדים בצורה אחראית, בצורה מושכלת, ולכל המצייצים בחוץ ואפילו בתוך הממשלה. אנחנו עשינו את העבודה, אנחנו נשלים את העבודה, אף אחד אחר לא יעשה את זה. אוקיי, אז זה היה ראש הממשלה הבוקר בפתח ישיבת הממשלה. דברים דומים, הוא אמר אתמול בכנס במעלה אדומים, הוא הסביר שצריך למפות את השטח. יניר, כן. מה הוא עושה? מכבה שריפות? כן, אני חושב הוא גם, בראייה שלי הפרשנית, הוא גם עושה לעצמו נזק, מכיוון שכל פעם אנחנו מדברים על הצהרה חשובה במיוחד, זה היה הטייטל של ההצהרה אתמול, זה דבר שעושה נזק כי יש ציפייה שיהיה כאן איזושהי בשורה. את אמרת מעלה אדומים, כולם חושבים מה יכול להיות עם מעלה אדומים עכשיו אם לא החלת הריבונות וסיפוח, ואז הוא מתחיל לדבר עוד פעם על מיפוי השטח, דברים שגם ככה קורים עם הוועדה הזאת. נתניהו כאן בקטע שראינו כועס מאוד, בעיקר על נפתלי בנט, שר הביטחון, שכל הזמן מחבק אותו ונותן לו גיבוי גדול מימין להחיל את הריבונות עכשיו, כשהוא בפועל, כראש הממשלה, יודע שהוא לא יכול לעשות את זה, הוא עשה טעות, הוא הלך אחרי צד אחד בבית הלבן, שממנו הבין שהוא יכול להחיל את הריבונות עכשיו, עשה איזשהו תרגיל בחירות. הצד השני היה יותר חזק, של קושנר וגם של טראמפ, שאומר לו, אתה לא יכול להחיל את הריבונות עכשיו, הוא לא יכול לעשות את זה בפועל, הוא יודע שגם בנט יודע את זה, אבל בגלל שאנחנו במערכת בחירות, כולם מנסים להרוויח את הרווח הפוליטי על הגב שלו, ולכן היה כאוס. שאומרת שהוא לא רצה ללכת על המהלך הזה, שהוא באמת עם המון המון סיכונים. אתה לא יודע מה יקרה מבחינה ביטחונית. אני מסכים. אבל, כן, אבל, ברוך... אבל הוא תדרך, רק נגיד, הוא תדרך, כן, את העיתונאים שהיו בוושינגטון, באלה המילים, ביום ציפיות, ראשון. הוא אמר שהוא באותה מסיבת עיתונאים בבית הלבן, בכוונתי להביא בשבוע הבא לאישור הממשלה. עוזי, ברוך, אתה... אני לא חושב שיש. מאוד נחרץ באיך שאתה רואה את הדברים, ואתה אומר שנתניהו חייב להביא לסיפוח כבר בימים הקרובים. כדי לשבור את השוויון כרגע שיש בין שני הגושים, אם ראש הממשלה נתניהו רוצה לנצח, הוא חייב לעשות איזשהו אקט. כבר סרטונים, גנץ, ביבי, ביבי נגד גנץ, שאנחנו מקבלים בוואטסאפים, ברשתות החברתיות, זה כבר משעמם את כולם, וזה אולי מצחיק. אבל אני עוצרת אותך רגע, ממקדת אותך. האם, מה זה לנצח? האם מצביעי הימין האידיאולוגי ילכו להצביע למישהו אחר? אז יצביעו לימינה, יצביעו לנתניהו. אם נתניהו יביא איזושהי בשורה גדולה, ולא בשורה של כל מיני שיחות והצהרות במעלה אדומים, ואני הבנתי שהוא הולך עכשיו לישיבות הסדר בצפון ובדרום, ומנסה לנגוס במפלגת ימינה, אם הוא לא יביא לתוך ישיבת הממשלה, הוא לא ינצח את הבחירות האלה. שוב, אנשים יראו אותו דבר. ברור לך שזה מה שיקרה. ודאי, אני אומר, הוא חייב להביא את החלת הריבונות לישיבת הממשלה ולהביא אותה. אבל ברור שהוא לא יביא, הוא אומר שהוא לא יביא. הוא לא יביא, כמו שהוא הבטיח שהוא יבנה מאות יחידות דיור. אז בעצם, אז אני מקדמת אותך.
אז בעצם הוא הולך להפסיד את הבחירות האלה. תראה, אני מקווה בשבילו שהוא לא יפסיד, אני מקווה בשביל הימין שלא יפסיד את הבחירות האלה, אבל באמת, אם ראש הממשלה רוצה לעשות את זה, הוא צריך אומץ. הוא צריך אומץ כמו שהוא לא עשה... אבל הוא לא הולך לעשות את זה. כמו שהוא לא... נכון, ובגלל זה כל פעם אחר פעם, כשאנחנו היינו אצלו, והזכרתי את זה, כשהיינו אצלו בלשכה, אמרתי, הוא צריך רפורמה במערכת המשפט, אז הוא אמר לי, אוזי, ההגה מסובבים אותו לא ככה, מסובבים אותו ככה. והנה, שילמת עכשיו מחיר. עכשיו אתה מנסה להילחם ביועץ המשפטי לממשלה, ואתה מנסה להילחם בכולם. אם היית עושה את זה בזמן, אם היית מעביר רפורמות בזמן, זה לא היה קורה. ואנחנו אומרים לו כאן, אם אתה לא תעביר ריבונות ולא תיתן אקט, שיביא מצביעים, שיביא מצביעים, לא, הוא טוען שיש לחץ מארצות הברית, אני כופר בזה. לא, הוא אמר לך באופן ברור הבוקר, שזה לא יקרה לפני הבחירות. נכון, הוא מתחיל לסרטט מפות וכל מיני סיפורים כאלה. אז יכול להיות, גלעד הימן, יכול להיות שנתניהו שם פה את היסודות לממשלת אחדות עם בני גנץ? נתניהו הסתבך, קודם כל, נתניהו מנסה למזער נזקים, הוא כל כך רצה לרצות את הבייס, הוא כל כך רצה לתת לבייס את מה שהוא רוצה, שהוא הסתבך עם הבייס, ואנחנו רואים בכמה הוא הסתבך עם הבייס. אבל תסכים איתי שזה הסתבכות מוגבלת, כי הם לא יבואו להצביע לכחול לבן. הבעיה שממשלת אחדות עם גנץ היא לא מה נתניהו אומר על סיפוח כן או לא, הבעיה היא העובדה שהוא מתישהו בקרוב, עוד חודש, חודשיים, שלושה או ארבעה, הולך לשבת על ספסל הנאשמים, כחול לבן לא יכולים ללכת לשבת בממשלה שהעומד בראשה יושב גם על ספסל הנאשמים. זה לא יהיה, זה לא יהיה. זה יהיה עם כל ליכודניק אחר, לא עם נתניהו. נתניהו הולך למשפט, לא יהיה אחדות בראשות נתניהו. למה אתה כזה נחרץ שלא תהיה אחדות בראשות נתניהו? כי אם לא הייתה אחדות כשנתניהו לא היה אמור לשבת על אותו ספסל, בוודאי ובוודאי לא תהיה אחדות כשהוא יושב. אז אולי היו בחירות רביעיות. אני מקווה מאוד שלא. זה שיש מצב שהוא לא בטוח, לא רואים, הסקרים לא מראים לנו איך העסק הזה הולך להיפטר, הסקרים לא מראים איך העסק הזה הולך להיפטר. אני מניח שגנץ חושב על, איך זה נקרא, ימין החדש כאיזושהי אופציה שהוא יוכל לקחת מימינה, אבל... זה אופציה, עוזי ברוך? תראי, בוודאי שהם מעדיפים, ימינה רוצה ללכת עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. רוצה ללכת עם ראש הממשלה. אם ראש הממשלה, אנחנו חוזרים עוד פעם להחלטות שראש הממשלה מקבל, אם ראש הממשלה יזלזל בציונות הדתית כפי שהוא נוהג לעשות אחרי בחירות, אני לא יודע, בסופו של דבר יצטרכו לנהל... תראי, זה לא משנה, כן, כי בני גנץ... לא, השאלה אם זה עונש או שבני גנץ יסבח. בני גנץ ובוגי יעלון הם פטריוטים גדולים, עשו כל כך הרבה דברים למען עם ישראל. הם לא אחמד טיבי, כל הכבוד. ואנחנו מדברים פה על קווי יסוד של הממשלה. אם יהיו קווי יסוד אמיתיים, אם יהיו קווי יסוד אמיתיים, וזה אני אומר, אחרי שראש הממשלה נפנף את הציונות הדתית, כי אנחנו באמת... הוא אמר לכם שהוא מנפנף אתכם. כי אני אומר לך שבשיחות סגורות עם נפתלי ואיילת, הם רוצים את ראש הממשלה בנימין נתניהו. חד וחלק, בלי לגמגם, למרות שאנשיו של ראש הממשלה מנסים למצוא כל מיני איזה ציוצים כאלה, וברדוגו, הפרשן שלהם, מנסה לעשות כל פעם איזושהי תעמולה אחרת, על ידי מישהו שמעז לצייץ ולהגיד את המילים כחול לבן, השם ירחם. אני אומר בסופו של דבר, מדברים על קווי יסוד, אנחנו רוצים את ראש הממשלה בנימין נתניהו, אם ראש הממשלה יזלזל בכיפות הסרוגות, הוא יראה דברים אחרים. שלושה שבועות לחירות, אנחנו באותו סיפור. שימי לב מה קורה פה, אבל התחושה הזאת של הבייס של נתניהו, תגרום לזה שחלקים אותו בייס, שלא יצאו פעם שעברה, לא יצאו גם עכשיו להצביע. אז מעולה לכם. הבעיה זה לא מי יעבור למי, אלא הבעיה מי לא יצא להצביע. אז מעולה לכם, מה רע? בצד שלנו, כן. הדבר, המערכת הבחירות כל כך משמימה בימים האחרונים. נכון. שנתלנו כולנו בסיפורו של יועז. כן, טוב. היום שהוא נתן בעיתון הארץ. נכון. ותמשיך מכאן. לא, אני רק אתכן, ברבע לשתיים הייתה אמורה להיות ישיבת עשייה, שאנחנו מחכים לה, אני רק אומר שישיבת הממשלה עדיין מתקיימת בשעה הזאת, כך שרבע לשתיים כבר לא יהיה, למי שכוסס ציפורניים. לגבי עניין, יועז הנדל מתראיין בעיתון הארץ, בסוף השבוע מדבר באמת על העולים שחלקם הגיעו ממנטליות של קונצרטים בווינה, וחלקם ממנטליות של דרבוקות, ואז בעצם מעלה את חמתם של הרבה מאוד אנשים. בא בטוב, רצה להגיד. בדיוק, רצה להגיד, אנחנו קור היתוך וכן הלאה. לא הצליח, הרבה מאוד ביקורת. הבוקר אנחנו מפרסמים הקלטות שלו, של יועז הנדל, מתוך הרעיון הזה. הוא שלח את ההקלטות האלה לקבוצת הוואטסאפ של חברי הכנסת בכחול לבן, כדי לנסות להסביר אותו. אני מציע שנשמע קטע קטן, כיצד מסביר את עצמו יועז הנדל, הנה. מסרב להחיות את השד הדתי. מסרב. אני לא חי ככה. הסביבה שלי לא חיה ככה. בסוף אני מסרב לטפח את הדתיות הזאת, במיוחד בשביל צרכים פוליטיים.
כן, מסרב לתפח. ומה אומרת המראיינת? רבי טכט בעצם שואלת אותו עוד פעם ועוד פעם, אומר, אתה לא יכול להתעלם בעצם מזה שיש כאן הדתיות מסוימת, מזה שיש מצביעים מזרחים יותר לימין, מצביעים אשכנזים ודשנים לכם לכחול לבן, הוא אומר, אני לא רואה את זה ככה, אני מסרב לדבר בהדתיות וכן הלאה. אחת הטענות כלפי יועז הנדל, שעצם זה שהוא לא מעוניין לדבר במושגים הדתיים, זאת הבעיה שלו. כלומר, הוא לא מזהה שיש עדיין הבדלים וכן הלאה. הוא אומר, עשו עליי סיבוב, עשו עליו ספין, דרך אגב, לא רק הליכוד ושס. ותקפו אותו גם בתוך כחול לבן, אופר שלח. אורנה ברביבאי. ואתה צריך להגיד, הבאת באופן בלעדי את ההקלטה הזאת בגלי צהל הבוקר. זה לא עוזר לו? אני חושב שזה קצת כן עוזר לו. אני רואה גם את התגובות לדברים שאנחנו מפרסמים, ואנשים בעצם אומרים, לא ראינו את כל התמונה. תמיד יש גם את התקשורת להאשים אותה, שהיא מנסה להסתיר וכן הלאה. יועז הנדל רוצה לומר, אני לא באתי ואמרתי שקונצרטים זה טוב, ודרבוקות זה רע, רק אמרתי שהיו כאלה דברים. אנשים אומרים, הרידוד הזה עובד. עוזי ברוך, ותכף תגיב גם אתה, גלעד. זה מדהים. נזק? אני לא יודע, הסיבובים האלה, טוב, אבל אנחנו לפני בחירות, אז על כל אחד עושים סיבוב, ועל כל אחד, והרבה טרמפיסטים היו כאן. רבותיי, אני לא יודע, אני לא חוויתי גזענות. אני מצטער מאוד, לא חוויתי גזענות, לא אשכנזי, לא ספרדי. הנה, אני ספרדי, והבעלים שלנו הם אשכנזים כהורים. בציונות הדתית? כן, בציונות הדתית, בטח. למרות שאחותי חולקת עליו. רק אלי אוחנה ספג שם גזענות. אלי אוחנה היחיד ש... רגע, והדברים של יועז הנדל צרמו לך? לא, אני ממש לא צרמו לי. אני אוהב למשל לשמוע, אני מתוודא פה שאני אוהב לשמוע את אח... אני אוהב לשמוע מוזיקה מזרחית, אני אוהב לשמוע את פריד אל-אטרש, אני אוהב לשמוע את עבד אל-חלים חפז, אני אוהב לשמוע את האנשים, זה אומר משהו על כן, אני אוהב דרבוקות, אז מה? יועז הנדל התכוון פה, הוא התכוון למשהו אחר. יש מילים שלפעמים את מוציאה אותם, אין לך מושג, אכלת אותה, תכנסי לבונקר, אין שום בעיה, עוד שנייה אחת, אין שום בעיה, אני רואה את זה כמו אשכנזי וספרדי, בשבת אני הולך, יש לי בית כנסת אשכנזי, בית כנסת ספרדי, אלה עם סגנון כזה, אלה עם סגנון אחר. זו בעיה? מה הבעיה בזה? שימו לב על השיח שפה, אנחנו מדברים על מזרחים ואשכנזים. התרבות הערבית היא תרבות רצחנית, נכון? זה מה שנאמר ברעיון הזה. אף אחד לא מדבר על זה. זה לא מעניין אותנו. למה זה לא מעניין אותנו? אני חושבת שגם הרשימה משותפת... לא, אבל אנחנו כאן, השיח, כל השיח שלנו עכשיו היה שיח על מזרחים ואשכנזים. יש פה, ההתייחסויות שלו היו אחרות גם לתרבות הערבית. מה שאתה אומרת... צריכים גם להסתכל על עצמנו בהקשר הזה. הגזענות של יועז הנדל הופנתה גם כלפי... בצורה, תשמעי, אם לדעת, כשכל ערבי עכשיו קם בבוקר ורואה שיועז הנדל אומר שהתרבות שלו באשר היא תרבות רצחנית, זה קצת יותר מעליב מדרבוקות. כמה נזק זה גורם לו? דרך אגב, אני חושב שכחול לבן צריכים לזכור שהפוטנציאל שלהם לגדילה, של הגוש שלהם הכי גדול לגדילה, נמצא דווקא בחברה הערבית, לאו דווקא של כחול לבן. אבל בגלל שאחוז הצבעה שם היה נמוך, היה, למרות שיותר גבוה, היה עדיין נמוך. אז היכולת להביא מצביעים חדשים מהחברה הערבית, עוד פעם, לגוש, לא למפלגה, היא הכי גדולה. לא בטוח שמירות כאלה עוזרות להם. אגב, יש תרבות רצחנית בתוך החברה הערבית. חבר'ה, מי שפוצץ אוטובוסים, ומי שמבצע פיגועים, מי ששוחט ילדים, ומי ששחט את משפחת פוגל, זה ערבים. לא נפתח את הוויכוח, אבל השאלה אם זה נכון פוליטי. מה לעשות? אנחנו מדברים פה עם עובדות. לא, אנחנו מדברים האם זה נכון פוליטי. התרבות הערבית היא יש תרבות רצחנית בחברה הערבית, מה לעשות? אבל אני רק רוצה לומר שזה מראה כמה שיכולים לטטא את זה, ו-71 שנים ו-2020, זה עדיין נושא שמעורר הרבה מאוד אמוציות. דור שלישי ורביעי כבר, בבקשה. אני חושבת שזה מאוד אינדיבידואלי, באופן שבו גם אתה תיארת איזה אחותך חווה איזה אחרת, אתה חווה איזה אחרת, ולכן בטח אדם כמו יועז הנדל, שהוא בעמדה מסוימת, צריך להיות רגיש ובאיזו מודעות מסוימת, לכך שחלק אולי יחוו את זה כגזענות, וחלק לא. כן, אבל אי אפשר שלא כל פעם שלא מקבלים אותה לאיזושהי עבודה, או משהו אחר קורה, זה בגלל שאני ספרדיה, זה בגלל שאני אשכנזיה. זה אני רואה תרבות, שס עושים על זה את כל המנדטים שס עושה את זה. עוזי ברוך. אתה רואה, זה עדיין מסיר אותנו, אין כמו ויכוח גזעני טוב. חד משמעית, קצת הדתיות. גלעד עידן, גלעד איימן ויניר קוזין, תודה רבה לכם. אחלה העניין הבא שלנו, ההסלמה הביטחונית מול הפלסטינים בעקבות פרסום עסקת המאה של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, נמשכת בימים האחרונים. במערכת הביטחון מתמודדים מול גל של פיגועים והפרות סדר ביהודה ושומרון, ובמקביל עם המשך שליחת בלוני הנפץ ושיגורי הרקטות ופצצות המרגמה מרצועת עזה. האם צפוי המצב בשטח להירגע בהדרגה בעקבות דחיית ההחלטה לסיפוח לאחר בחירות? ואיך מתמודדים עם הטרור בינתיים?
כדי לענות על השאלות האלה, הזמנו לך נתת אלוף במילואים גל הירש, עמית בכיר במכון לחקר הטרור, במרכז הבינתחומי הרצליה, וחבר הליכוד, ואת הפרשנית לענייני פלסטינים, דנה בן שמעון, שלום לשניכם. שלום, צהריים טובים. אז דנה, יש עדכונים אחרונים מהבוקר הזה שנראה שקט. תראי, די שקט. צריך לומר שבשלב הזה אבו מאזן, יושב ראש הרשות הפלסטינית, מתכונן ליום הגדול מבחינתו, יום שלישי הקרוב בעוד יומיים. הוא עומד מול העצרת הכללית, יותר נכון מועצת הביטחון של האום, ואמור להניח את אותה הצעת החלטה שמתנגדת לתוכנית של טראמפ. כרגע יש איזה, הייתי אומרת, תיקוני נוסח אחרונים לקראת ההבאה של ההצעה הזאת. אגב, טוניסיה וגם אינדונזיה, חברות הלא קבועות במועצת הביטחון, הן אלה שדוחפות לקראת הצעה הזאת, ואני חושבת שבגדול אפשר לומר מזל שאבו מאזן רוצה להגיע לאום כאשר הוא כבר מקבל גיבוי ותמיכה וגיוס גם מבפנים, גם של הציבור הפלסטיני, למרות שזה לא בדיוק קרה, המונים לא יצאו לרחובות, למעט אותו גל פיגועים. אז פיגועים, בדיוק העניין הרסני. הזה, השאלה אם אנחנו אחרי הגל או שהכל עוד לפנינו? אני חושבת שבגדול מדובר בגל פיגועים שחלף, אבל זה לא עבר תם ולא נשלם. העובדה שאנחנו לא רואים כרגע את ההמונים, את הציבור הפלסטיני, יוצא בהמוניו לרחובות, יש לזה סיבות רבות, וזה כמובן דורש דיון נפרד, גם המיאוס שלהם מהמצב באופן כללי, גם הסיסמאות של שחרור לאומי כבר לא קוסמות להם, זה איבד את סוד הקסם או כוח המשיכה שהיה פעם, אבל אם את משוחחת עם אנשים בצד השני, הם אומרים וחוזרים ואומרים, אתם תמיד מסתכלים על עזה, הישראלים, שהצרה תבוא משם, והגדה לכאורה רדומה, אבל התאים הרדומים האלה יפרצו מתישהו, ולכי תדעי מתי. אוקיי, תת אלוף במילואים גל הירש. שלום. אז הסוף שבוע הזה שבאמת היה, הגיע לאיזה שיא, גם בוקר יום חמישי, רצף של פיגועים, אנחנו רואים דעיכה. איך אתה מפרש את זה? אני חושב שהחלוקה לגלים היא חלוקה מלאכותית. ואנחנו נמצאים במאבק מתמשך, זה התחיל מראשית הציונות וקודם לכן, וכמובן שמאז הקמת המדינה, וחייבים לשים את הפרספקטיבה הזו, משום שמעת לעת ההקשר משתנה, המוטיבציה לפגע, לתקוף ישראלים ולהרוג בנו, המוטיבציה קיימת, היא קיימת במקומות רבים. כמובן שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא סכסוך קיים, המוטיבציות קיימות גם ביהודה ושומרון וגם בעזה, וכיוון שנוצר הקשר חדש של תוכנית המאה של טראמפ, אז זה כן גרם זו למה. הייתה הזדמנות ליצור את ההשראה למספר פיגועים, לא הייתי קורא לזה גל, והוא יכול לחזור ולהתעצם כשם שהוא עלה לפתע. צריך לדעת, היכולת לשמר מצב ביטחוני תקין במדינת ישראל תלויה באפקטיביות ובחופש הפעולה של שירות ביטחון כללי, כוחות הביטחון וצהל בראשם. אני רוצה לשמוע את תגובתך לדברים שאמר יאיר גולן בשבוע שעבר. הוא אמר, הוא בעצם תלה את ההסלמה ברטוריקה מימין. אמר שהרטוריקה מימין, תוכנית טראמפ, הדיבורים על סיפוח הביאו להסלמה הזאת. איך אתה רואה את זה? זו אמירה אומללה ומיותרת, חבל שנאמרה. גם יאיר גולן, שפיקד על אוגדת היוש, ומכיר דבר וחצי דבר בסוגיות ביטחוניות, יודע שהמוטיבציות לטרור היו, קיימות ויהיו, וכל מה שקורה לנו כעת, כולל האמירה של יאיר, זה בסך הכל המגפון הגדול של תקופת הבחירות. אבל יש דברים שלא אומרים. ואי אפשר לתלות בצד אחד של המפה הפוליטית, כשאנשים אחים אנחנו, גלים של טרור, פיגועים, דם ואש. זה לא תקין, זה לא צריך היה להיות. אני גם חושבת מזל שבהקשר הזה, גם הפלסטינים מבינים בעצמם שמה שגרם לגל הפיגועים האחרון בשבוע האחרון, זו לא עסקת המאה, זה היה איזשהו מניע שקל לרכוב עליו בגדול. אבל הייתי רוצה אולי ברשותך להביא את גל הפיגועים הזה בקונטקסט לאו דווקא ביטחוני, אולי להסתכל עליו בקונטקסט המדיני הפוליטי של מה שאבו מאזן מנסה לעשות. המוסר הכפול הזה מצד אחד, הוא אומר, אני מגנה פיגועים באשר הם, אנחנו לא תומכים בטרור וכו' וכו'. מצד שני, הוא מאפשר לאנשים כן לצאת ולפגע, כמובן יש פה איזשהו אור ירוק, ומצד שלישי, מסתכלים על הזירה הדיפלומטית, אולי יש פה איזשהו מסר, וזה בא לשרת את אבו מאזן בזירה הדיפלומטית הבינלאומית, הוא בא לומר לעולם, בואו תראו, האנשים יוצאים לרחובות, בואו כן, תראו אבל העולם פחות, מה יקרה אם עסקת המאה תעבור. העולם פחות קשוב, ארצות הברית פחות קשובה, שמענו את קושנר,
החתן של טראמפ, מאמין אותו במקום, די מבזה אותו, את אבו מאזן. תוכנית המאה, כפי שהוצגה, גם אם טרם מומשה בפועל, ואיננו יודעים מתי היא תתחיל להתממש, הכניסה לתוך השיח של יחסי החוץ, לתוך השיח הדיפלומטי, עולם מושגים חדש, שהתפללנו וכיווינו לו שנים. הוא אומר משהו על זכותנו על הארץ, הוא אומר הרבה על הלגיטימיות של ההתיישבות הישראלית וחשיבותה ביהודה ושומרון, אף אחד לא נעקר מביתו, אין זכות שיבה, ירושלים שלנו ועוד הרבה מאוד דברים שאומרים בעצם ששנות המאבק שאנחנו מקיימים כאן, מתיישבים וכוחות ביטחון, שנים ארוכות, מעידן החלוצים ועד החלוצים בני זמננו, השנים האלה יש בקצה שלהן הישג. וההישגים ימשיכו אם אנחנו נמשיך לדבוק במשימות האלה. כן, אבל יכול להיות שיש גם בדרך להישג הזה הסלמה ביטחונית. אנחנו לא יודעים, קשה לצפות דברים כאלה. ובהקשר הזה אני רוצה לשאול אותך, יש איזו הפרדה ביחס של מנגנוני הביטחון שלנו בין עזה לבין הגדה? זה נכון לעשות ההפרדה הזאת? איפה האיום יותר משמעותי לדעתך? עד ההינתקות מרצועת עזה, וכיוון שאנחנו נרתמנו ובאמת רצינו לממש הסכם שלום עם הפלסטינים במסגרת תוכנית אוסלו שקשלה, עד אז הרשות הפלסטינית הייתה שחקן רלוונטי גם ביהודה ושומרון, בקעת הירדן וגם ברצועת עזה. אבל מרגע שאנחנו ביצענו את ההינתקות מרצועת עזה, האיראנים זיהו את זה כהזדמנות, הרשות הפלסטינית קרסה וקמה מדינת החמאס בעזה. אז איפה צריך לשים? מאותו רגע מדינת ישראל בעצם מנהלת מול עזה חזית נוספת מול איראן. זה כמו מה שקורה בלבנון, כמו מה שקורה בסוריה, כמו מה שקורה בעיראק, ובמקומות רבים אחרים מסביב לנו במעגלים הקרובים והרחוקים. יהודה ושומרון עדיין לא בסטטוס הזה ולא במצב שבו אנחנו מתמודדים שם מול איראן. אם חלילה אמירות מעוותות ומזעזעות של בוא נרד משם, בוא נלך משם ובוא ניתן להם את השטח ועוד כהנה וכהנה אמירות הזויות. אם זה יתממש, יהיו לנו איראנים מעל הגבעות של ראש העין, אני גר שם, אני לא אוהב את הרעיון הזה. דנה, מילה שלך לגבי אבו מאזן אולמרט, מסיבת העיתונאים המשותפת אולי ביום שלישי, מה את יודעת להגיד לנו על זה? האמת היא שהתקשורת הפלסטינית, אני חייבת לומר, פחות מתעסקת בעניין הזה, זה יותר עניין לדיון ציבורי אצלנו בישראל, זה פחות מעסיק את הפלסטינים. אז במה הם מתעסקים? הם מתעסקים בנאום של אבו מאזן לקראת אותה הצעת החלטה, אפרופו הדברים שאומר גל הירש. הם מתעסקים בבחירות אצלנו? האמת היא שכן, אבל לא כלפי חוץ, את לא תראי את זה, את לא תראי את זה בסיקור תקשורתי גלוי, את תשמעי את זה יותר בשיחות מסדרון, באופן סמוי יותר. הם תמיד יאמרו שהם לא מתערבים בבחירות ולא אכפת להם מי יעלה, אבל בגדול בגדול את שומעת מסביבתו של אבו מאזן שאת האמון בממשלה הנוכחית בראשות נתניהו הם איבדו, וזה לא יקרה בעידן הזה. כמעט, כמעט, אני הייתי אומרת את זה ככה בסימן שאלה, אולי אבו מאזן כבר ויתר על הרעיון של, של השלום בעידן הזה, אבל לא לגמרי. צריך, שאלה פתוחה. צריך ברשותך, בהמשך לדבריה של דנה, צריך לומר שביהודה ושומרון האוכלוסייה הפלסטינית נהנית מתשתית מתקדמת, נהנית מכלכלה טובה יותר, היא קשורה וכרוכה לחלוטין בכלכלה הישראלית ובהישגיה, והאינטרסים גם של אבו מאזן וגם של אנשיו לדרדר את המצב, הם רק בבחינת שגם, כמו שאמרתם, שהציבור שם לא מעוניין. הציבור לא מעוניין, הציבור קשה מאוד להניע אותו, וכשמדברים על גלי התנגדות, אני פיקדתי על כוחות. אגב, אתה חושב שאנחנו מלבים את זה קצת בתקשורת? אני יכול לומר, זה יכול למתוח ביקורת עלינו, זה שמייצרים מכל רצף, על ערוץ הכנסת למתוח ביקורת, חלילה. לא עלינו, על התקשורת. אני חושב שאין ספק שכשמחפשים כותרות, לוקחים קבוצות קטנות, זה יכול להיות של תלמידים, או באמת קבוצות אותנטיות שמתפרעות או שמיידות אבנים ובקבוקי תבערה וכן הלאה, והופכים את זה לגלי הפרות סדר. עכשיו, כיוון שפיקדתי על כוחות מגיל מאוד צעיר ועד הימים האחרונים ביהודה, בשומרון, בעזה ולאורך גבולות המדינה, אני יודע מה זה אומר הפרות סדר אלימות, ומה זה הפגנות באמת, ומה זה ימי זעם. זה לא הסיפור כרגע. זה לא יום זעם. כמו שגם יישאר ככה, תת-אלוף במילואים גל הירש, דנה בן שמעון, תודה רבה לכם. תודה. אנחנו ממשיכים עכשיו עם ההשלכות של עסקת המאה. ביום שלישי צפויה להתקיים ישיבת מועצת הביטחון של האום, שתעסוק בנושא התוכנית. למרות הרוב שצפוי שם נגד ההחלטה, הפלסטינים מבינים שארצות הברית תטיל כנראה וטו, והדיון יעבור למליאת האום,
שם הם מקווים יהיה רוב מוחלט להצעת החלטה נגד העסקה שתסייע להם במובן ההצהרתי במאבק הדיפלומטי נגד תוכנית טראמפ. במקביל דווח שראש הממשלה לשעבר יהוד אולמרט צפוי להודיע ביחד עם יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן על התנגדות לעסקה אולי במהלך מסיבת עיתונאים משותפת. אנחנו אומרים עכשיו שלום למרון ראובן, לשעבר שגריר ישראל באום. שלום לך, אדוני. שלום, צהריים טובים. אז בוא נפרק רגע את המוקש הדיפלומטי הזה. ישראל צריכה להיות מודאגת מכך שלמרות הווטו האמריקאי, הדיון יעבור למליאת האום, ושם תראי, התוצאה תהיה פחות טובה? אני מקווה שאנחנו לא צריכים להיות מודאגים. אנחנו צריכים לעקוב כפי שאנחנו עושים כל פעם שהנושא עולה למועצת הביטחון, ולאחר מכן בעצרת, לרוב הפלסטינאים מנסים אחרי כישלון במועצת הביטחון להעביר את זה לגופים אחרים, כמובן שאנחנו צריכים לעקוב אחרי זה. אבל בהיררכיה, מה הגוף היותר חשוב, הפורום היותר חשוב? תראי, מועצת הביטחון חשובה למדי, כפי שאנחנו יודעים, מורכבת מ5 חברים קבועים של מועצת הביטחון ועוד 10 שמתחלפים. ולכן, אכן הדיונים העיקריים והמאוד חשובים והמהותיים נמצאים שם. גם הרבה יותר חשוב, קל לדון בגופים שהם קטנים יותר מאשר גופים גדולים. אגב, בגוף כזה כמו מועצת הביטחון. מועצת הביטחון של האום, מה התוקף של ההחלטות שם? הוא יותר חזק, תראי, לא? תראי, אכן הוא יותר חזק, אם כי בתקווה שהאמריקאים יפעילו את כוח הווטו שיש להם. אז סתם זה יקרה. אנחנו בהחלט מקווים שכן. אם כי המדינה שהטילה הכי הרבה פעמים את הווטו זה רוסיה או ברית המועצות לשעבר. אבל זה, אתה יודע, זה אירוע שכשמגיעים אליו, מן הסתם מגיעים מוכנים. ישראל תדע מה ארצות הברית הולכת לעשות. אנחנו כמובן שהשגרירות שלנו מול המוסדות באום מעודכנת ומשתדלת להיות מתואמת כל הזמן. מרון ראובן, אנחנו עוצרים לרגע, אנחנו מדלגים עכשיו שידור ישיר לחדר סיעת הליכוד, ראש הממשלה הגיע, התיישב ומיד יישא דברים. בואו נעבור לשם. מי ומי בבאים כאן? כולם פה? מי אומרת? חכה רגע. אפשר להתחיל? שנייה אחת. כן. שלום לכולם. ברוכים הבאים לישיבת סיעת הליכוד. ישיבה שמתכנסת ממש ערב הבחירות, תוך כדי קמפיין הבחירות. סיעה שתדון היום גם בנושאים שקשורים לקמפיין הבחירות. בבקשה, אדוני ראש הממשלה. זו גם ישיבת הסיעה הראשונה אחרי שובי מוושינגטון, ואני מבקש לומר כמה דברים על הישיבה הזאת לחברי הסיעה. שני האירועים החשובים ביותר בתולדות המדינה מבחינת עיצוב גבולות המדינה ועתידה, בעצם הקמתה, שני האירועים האלה היו הכרזת העצמאות של דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון, והניצחון שלנו במלחמת ששת הימים. ההכרזה של דוד בן גוריון כמובן הקימה, השיבה לנו את הריבונות בארצנו, אבל לא על כולה. מה שנותר מחוץ לריבונות שלנו הייתה קודם כל ירושלים העתיקה, כולל הכותל המערבי. מה שנותרו בחוץ היו כמובן מחוזות מהעבר שלנו, אבותינו, בעצם לב המולדת שלנו, ביהודה ושומרון, שנתפסו על ידי שלטון זר. הדבר הזה השתנה בשישה ימים, במלחמת ששת הימים, והשבנו לעצמנו את השליטה הפיזית במקומות הללו, אבל לא קיבלנו הכרה מאף מדינה. אף מדינה אחת בעולם לא הכירה בזכויותינו הריבוניות על ירושלים, אפילו על בירתנו כירושלים, בירתה אפילו בחלק המזרחי שלה, שלא כל שכן העיר העתיקה, לא על הכותל, לא על שילה, לא על בית אל, לא על שום מחוז ביהודה ושומרון. אף מדינה אחת בעולם לא הכירה בזה. יותר על כן, אני אומר, יש פה פרדוקס ענק, כי עם התנך חזר לארץ התנך, ואפילו עמים שלמים שמאמינים בתנך, מאמינים בזכות ההיסטורית שלנו, יודעים את האמת ההיסטורית והאמת המודרנית, גם הם לא הכירו בכך. ולכן היה ליקוי
יסודי מאז מלחמת ששת הימים, שבו אנחנו בעצם לא מממשים, לא יכולים לממש את הריבונות שלנו, משום שאם היינו עושים צעד מרחיק לכת, רחב, לקחת את המחוזות הללו, את כולם ביחד, היינו סופגים בוודאות, בשאלה פשוטה, היינו סופגים כמובן את מלוא נחת זרוע של מועצת הביטחון עם סנקציות וכדומה. גרוע ממה שאמרתי. השתרשה תפיסה, תחילה בהשפעת הנפט והתעמולה הערבית, אבל אחר כך, וחייבים להגיד את זה כבר מההתחלה, מתוכנו, שבמקום להיאבק על חבלי המולדת הללו, אנחנו צריכים לוותר על חבלי המולדת הללו. הבטיחו לנו שנקבל שטחים תמורת שלום, קיבלנו שטחים תמורת טרור, התזה הזאת התפוצצה לכולנו בפנים, וגם לחוגי השמאל שהטיפו לה, וזה לא שינה כלום. התוכניות המדיניות של הממשלים השונים בארצות הברית המשיכו לדרוש בעצם נסיגה כמעט לקווי 67, 97% מהשטח אנחנו צריכים למסור, 95% מהשטח, וכמובן אנחנו, הם קראו לכל השטחים הללו שטחים כבושים, שטחים occupied territories וכדומה. מה שהם גרסו לפי התוכניות הללו זה שהגושים, מעלה אדומים, אריאל, גוש עציון, יהיו גושים שיהיו מוקפים וחנוקים על ידי השטח הפלסטיני, שימסר לשליטתם המלאה של הפלסטין. ו-100 אלף יהודים, בין 80 ל-100 אלף יהודים בכל התוכניות, יעקרו מבתיהם מה שלא נכלל בגושים. זה היה הרעיון. זה הרעיון שנשאר כתקף. כשאני הגעתי לחיים הציבוריים, אני שללתי את הגישה הזאת מכל וכל. ונלחמתי בה בכל דרך, בכל דרך. גם כציר בוושינגטון, וגם כשגריר ישראל באום, וגם כשר חוץ, וגם כראש ממשלה. בכל דרך נלחמתי בזה. וכשהגעתי לראשות הממשלה, הייתי צריך במשך 11 שנים קשות להיאבק בכל כוחי נגד הלחץ הגובר, להביא אותנו חזרה לקווי 67 עם אותם תיקונים טנטנים. זה מה שלחצו עליי. לחצו עליי בכל מיני צורות. ואני חייב להגיד לכם שחלק מזה סיפרתי רק לאחרונה. הייתה לי פגישה עם מזכירת מדינה אמריקנית בבירה אירופית, והיא דרשה ממני שאסכים לוויתורים שהיא התוותה לי, והיא אמרה לי, ראש הממשלה, יש לך שעתיים להחליט. ואמרתי לה, אני לא צריך שעתיים ואני לא צריך דקותיים. בואי נצא עכשיו, נצא לעיתונות הזרה. את תאמרי את אשר תאמרי, אמרה שהיא תגיד שאני וממשלת ישראל, אנחנו המכשול לשלום, ואני אמרתי, את תאמרי את מה שאת תגידי, ואני אגיד שאני נציגו של העם היהודי, עם עתיק, בין 3,500 שנה, שנלחם על מקומו תחת השמש ועל מולדתו. ואני לא אעשה שום דבר שיסכן לא את מולדתי ולא את מדינתי. היא שינתה את דעתה. והיה גם מקרה נוסף, שתיארתי אותו אתמול במעלה אדומים, בכנס הנפלא שהיה לנו, שבו נאמר לי, אחרי הלווייתו של שמעון פרס, זיכרונו לברכה, על ידי אישיות אמריקנית בכירה, שהעביר לי את המסר הבא. ביבי, אם אתה רוצה לקבל הלוויה כזאת, תתחיל לוותר. והמסר שאני השבתי, לא להלוויה שלי אני דואג, אני דואג למנוע את ההלוויה של המדינה שלי. ולכן נאבקתי, הייתי מוכן להיאבק בכל כוח. הייתי מוכן להיאבק נגד נשיא אמריקני, הלכתי לקונגרס האמריקני, נגד תוכנית הגרעין שסיכנה את הקיום שלנו, נגד כל העולם. הלכתי בכל מיני דרכים, ונאבקתי נגד התכתיב הזה לא לבנות, ובנינו בעזרת השם, תודה לאל, בנינו הרבה אלפים אלפים. ונאמר לנו, אפילו לא לבנה אחת. עשינו את כל זה, זה היה קשה, זה היה מאבק קשה. משום שתמיד כאן היו כאלה שטענו אחרת. גיבוי תקשורתי ענק לכל הגישה של השמאל, אם זה בטעות האיומה של ללכת לקונגרס, כפי שאמר לנו יאיר לפיד, כן? הרסתי את היחסים עם ארצות הברית, אם זה ההתייצבות של גנץ ואחרים למען תוכנית הגרעין האמריקנית, התוכנית הגרעין האיראנית, וכמובן יאיר לפיד ואחרים שדיברו על עקירה של 80 אלף עד 100 אלף יהודים רק לפני כמה חודשים, וזו הרי הדעה הרווחת שם. ובכן, במשך 11 שנים היינו צריכים לבלום,
כפי שאף אחד לא בלם, והנה הבלימה העיקרית והחשובה ביותר. מה שקובע, היכולת שלי לבלום את הלחץ המסיבי הזה מממשלים אמריקנים, נבע קודם כל משליחות פנימית ומהתמיכה והנבחרת שלנו, שהתייצבה יחד איתי, התייצבנו יחד עם ציבור גדול בישראל, התייצבנו, אבל זה לא מספיק. כי בסוף הכוח החזק ביותר בארצות הברית הוא כוח של דעת הקהל. ואם הנשיא מחליט להעביר תוכנית, הוא מעביר אותה. הוא מעביר אותה במועצת הביטחון, ואז ישראל נמצאת במצב שהיא לא הייתה. היכולת למנוע את הדבר הזה נבעה מהיכולת שרכשתי במהלך עשרות שנים להשפיע על דעת הקהל, על 80-100 מיליון אמריקנים. אני מדבר בשפתם. אנחנו חולקים ערכים דומים. הם מעריצים את המאבק שלנו על ארץ ישראל ועל ירושלים. הם מאמינים בי. ויכולתי לעמוד בפני הלחצים הללו שנה אחר שנה, בחירות אחר בחירות, אבל הבחירות הסתיימו. בסוף הם הסתיימו. ואחרי שני ממשלים, הגיע גם הסיום של הממשל השני. ויש חודשיים שבתקופה בין סיום הכהונה של נשיא אמריקני ותחילת כהונה של הנשיא טראמפ, שנשיא יכול לעשות כל אשר על דעתו. הוא יכול להנחות את נציגתו באום להצביע כפי שהוא רוצה. אני הערכתי וצדקתי שיביאו החלטה באום נגדנו, ואכן הגיעה החלטה כזאת, ארצות הברית נמנעה. ההחלטה הזאת משמשת אותנו, כפי שאתה יודע, יובל, נגדנו בבית הדין הבינלאומי, אבל זו הייתה החלטה קלה. כעבור 10 ימים הייתה צריכה להגיע החלטה נוספת, קשה הרבה יותר, שמחזירה אותנו, שקוראת לנו לחזור לקווי 67 עם אותם תיקונים קוסמטיים, ושהייתה מציבה אותנו בפני אפשרות קשה ביותר של, כולל של אפשרות של הטלת סנקציות כבדות, אם לא היינו מסכימים לזה, זה היה מעמיד את ישראל במצב שלא עמדנו בו בעצם מאז מלחמת העצמאות. אני התקשרתי לידיד שלי, שעומד בראש מעצמה, שיש לה זכות וטו במועצת הביטחון, והידיד הזה העביר מסר בעצם שבלם את ההחלטה הקשה, האנטי-ישראלית, הקשה ביותר, שהייתה מגיעה לאום בתולדותינו. אני מספר לכם את הדברים הללו כדי להבין שהיה כאן קרב בלימה שלא היה כדוגמתו. עמדתי יחד איתכם בלחצים הקשים ביותר ששום ראש ממשלה לא עמד מולם, גם לחצים לאומיים, גם לחצים אישיים, נגדי, נגד משפחתי, מבית ומבחוץ, מבית נגד משפחתי, מחוץ, בכל הדרכים האפשריות. ונקטתי צעדים ששום ראש ממשלה לא נקט כדי למנוע את הנסיגה הזאת לגבי 67, כולל התייצבות חזיתית, פעם אחר פעם, מול נשיא ארצות הברית. אני חייב להגיד לכם מילה כאן. אני חושב שהנשיא ואובמה הם ידידים של מדינת ישראל. ארצות הברית היא, עם כל חילוקי הדעות שהיו לנו עם ממשלים אמריקנים, היא בעלת הברית האמיתית שלנו והחשובה ביותר, ואין לה תחליף. אבל זה לא אומר שלא הגענו לאי הסכמות. הגענו לאי הסכמות. והיינו צריכים לעמוד מול הלחצים הללו, וראיתי את זה כתפקידי. אני אגב עם הנשיא אובמה חתמתי על הסכם של סיוע ביטחוני של 38 מיליארד דולר למדינת ישראל בעשור, ואני מאוד מעריך את זה. אבל כשהייתי צריך להתנגד, התנגדתי. להסכם הגרעין עם איראן, התנגדתי. לנסיגה לקווי 67 עם תיקונים קוסמטיים, התנגדתי. התנגדתי. כל שאר הדברים. והנה קרה משהו. ואני זיהיתי שכמו רבים, שיש כאן אפשרות לשינוי. חזרנו להיו דבריו כעת של ראש הממשלה בסיעת הליכוד. ככל שיהיו כותרות משם, אנחנו כמובן נעדכן. ואני חוזרת אליך, מירון ראובן, לשעבר שגריר ישראל באום. ביום שלישי דיברנו על ההחלטה שתתקבל או, לא, או שלא תתקבל, וייתכן שאבו מאזן ואולמרט קיימו מסיבת עיתונאים משותפת נגד תוכנית טראמפ. כמה זה מזיק לנו וכמה זה משרת את הנרטיב הפלסטיני, ומה המשמעות של זה בכלל?
טוב, קודם כל חזרה למועצת הביטחון. הנרטיב הפלסטיני, הם תמיד מנסים להשמיע אותו, ללא צל של ספק. אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, שנה אחר שנה, עשור אחר עשור. אבל זה חסר תקדים, לא? אם תהיה מסיבת עיתונאים כזאת. שראש ממשלה לשעבר מתייצב עם... אני מודה שאני לא עוקב ולא כרגע אחרי התוכניות של ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, אבל אני קורא כמו כולם בתקשורת. כמובן שכאזרח פרטי אנשים רשאים לעשות מה שהם רוצים. אבל הוא ראש ממשלה לשעבר, אתה מכיר כזה תקדים? אני אישית לא מכיר, זה צריכים לבדוק. אבל בהחלט אני חושב שעדיף לשמור את הדברים האלה בארגונים הבינלאומיים ובאזורים שבו אנחנו דנים ומנסים לעצור את התוכניות של הפלסטינים כדי... לשנות או לא לקבל את תוכנית המאה של הנשיא טראמפ. אני בהחלט חושב שמועצת הביטחון, ואנחנו מקווים מאוד שארצות הברית אכן תטיל וטו, ושיהיו בתקווה עוד מדינות שגם לא יקבלו את הטענות, לפחות של המדינות שיציגו את העמדה. טוב, יום שלישי, תוכנית טראמפ עוברת לאום. תודה רבה, מרון ראובן, לשעבר שגריר ישראל באום. תודה לכם. עכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר. בשבוע שעבר התקיים בבית המשפט דיון פתיחת שלב ההוכחות בתביעת לשון הרע שהוגשה נגד יוצר הסרט ג'נין ג'נין, השחקן מוחמד בקרי. הסרט עוסק באירועי הלחימה במחנה הפליטים ג'נין במהלך מבצע חומת מגן ב-2002. בדיון התחוללה מהומה בין תומכיו של בקרי לבין נציגי המשפחות השכולות ונכי צה"ל. אנחנו עכשיו אומרים שלום למתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו, שנכח בדיון. אהלן. אז בוא, למי שלא כל כך עוקב אחר הסאגה הארוכה הזאת, יש לומר המשפטית, שאתם מנהלים ולוחמים מנהלים מול מוחמד בקרי, מהי נקודת הציון הזאת? זאת אומרת, אנחנו קרובים לקראת הכרעה, כי זה עבר כמה ערכאות. אז בגדול, כן, קודם כל צריך קודם כל להגיד, להצדיע ולהגיד יישר כוח גדול לעורך דין ישראל כספי ולכל המילואימניקים שמלווים את התהליך הזה. ואנחנו בתנועת אם תרצו מלווים את זה מהצד בצורה תודעתית, מה שאנחנו יכולים. אני אישית גם הייתי ב-2002 במבצע חומת מגן בג'נין, בקרב הזה אגב, שמדובר עליו בסרט. עכשיו אנחנו מאמינים שבאמת הולכת להיות איזושהי נקודת מפנה, בגלל שעד היום, כבר 17 שנה, הטענה הייתה שאין בכלל לחיילים, למילואימניקים, איזושהי זכות בכלל לתביעה, בגלל שהם קבוצה. ופה הפעם יש סגן אלוף שרואים אותו בסרט התעמולה הזה, ולכן אני חושב שהפעם יש את הסיכוי שהשופטים יכריעו הכרעה נכונה וטובה על פי ובעצם חוק. ובעצם הטיעונים, אנחנו לא, אין לנו פה את הצד השני, אבל הטיעונים של בקרי, הוא מדבר על כך שזו האומנות שלו, זה מסמך שהוא חתום עליו, אין פה איזה קביעה... דוקומנטרית משפטית, ולכן הוא לא צריך לשאת בשום אחריות, וכמובן בשום מתן פיצויים. אז בוא נכון. תגיד, למה? הרי זה סוגיה, עברו 17 שנה, זה, אתה יודע, זה פרק זמן מאוד משמעותי, והדיון הזה עדיין מלווה אותנו ומעורר כאלה אמוציות. למה? כי, תראי, קודם כל, זה 17 שנה, אבל עדיין כל פעם כשאתה עושה פליי, אז הסרט רואים אותו מחדש. זה סרט תעמולה שמציג את חיילי צה"ל בצורה הכי גרועה שיכול להיות. הרי טוענים שם שטנקים, הייתי גם בשריון, כן? טנקים דרסו פצועים, והטענה שירו בתינוקות, והטענות מאוד מאוד קשות, וגם שופטי העליון בישראל אמרו שזה סרט שקרי. גם צריך לזכור שמי שמימן את הסרט הזה, זה משרד התעמולה הפלסטיני, יאסר עבד רבו, בכוונה בחר מפיק ישראלי, ערבי-ישראלי, כדי שהסרט הזה ישמש כאיזשהו סוס טרויאני של תעמולה בתוך ישראל. עכשיו, זה לא שהסרט יהיה אפשר להוריד אותו מיוטיוב, אבל ככה, אם הסרט הזה יתפס כדיבה, אז לא יוכלו להראות אותו בקרנים פה בארץ. אני חושב שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אני עושה עכשיו הפסקה ורוצה לפנות למוחמד בקרי, שנמצא איתנו על קו הטלפון. צהריים טובים. שלום, שלום.
אז אתה יצאת מהדיון בשבוע שעבר בתחושות אחרות? יצאתי בתחושה של דובר אמת וכל השאר שקרנים. אבל זה ויכוח, אתה יודע, שהוא מלווה אותנו באמת כבר 17 שנים. מצד אחד יש את הלוחמים ואת החיילים שהיו שם, ויש להם את האמת שלהם ואת ההוכחות שלהם. ויש, שנייה, ויש את המסמך שאתה שמת, גם כאומן, שאולי הוא לא בהכרח מתכתב עם מציאות שהייתה אחד לאחד. אז למה לא להגיד זאת האומנות? ולמה להיכנס לוויכוח הזה? מעולם לא טענתי שאני אומר את כל האמת. מעולם לא טענתי שאחרים, שאני פוסל את האמת של האחרים. כל אחד והאמת שלו. אני רואה את הדברים מהצד שלי. הם רואים את הדברים מהצד שלהם. לא בהכרח שנינו דוברי אמת עד הסוף, ולא בהכרח שנינו שקרנים. ולאורך השנים והוויכוח הזה, אתה הוצאת לפחות איזה משפט או איזה אמירה מהסרט למיטב זיכרוני? אם היה לי ספק בדברים שאמרתי ושטענתי, אז הייתי חוזר שנית וחושב על זה שנית. היות ואני בטוח ויודע שאני לא שיקרתי, לפחות מהצד שלי אנשים דיברו את האמת שלהם. אולי זאת לא כל האמת כמובן, כי לאמת יש כמה צדדים, אבל מבחינתי, מבחינתם, זה כל האמת. ואני רוצה לשאול אותך, מה זה משרת לדעתך 17 שנים אחרי? בהנחה שכולנו רוצים להגיע לאיזה אולי מסלול של הידברות ואיזה פיוס. מה זה משרת ההאחזות הזאת באיזה נרטיב שלך, שהוא גם פוגעני והוא גם מכליל קבוצה שלמה במעשים, אתה יודע, בפשעים נגד אחרים, נגד האנושות, נגד... הסרט שלי הוא לא פוגעני. יש מי שטוען שהוא פוגעני, אבל זו קבוצה מאוד מצומצמת של אנשים שהם שוחרי ימין וימנים מאוד וידועים מאלה. אני נציתי לתת במה לאנשים שאין להם במה לספר את הנרטיב שלהם. אני נציתי להגיע לקהל הישראלי היהודי כדי שיבינו שהדברים הם לא שחור לבן, כמו שיש לאנשים כאן הורים וילדים וסבים וסבות וסבתות ואחים ומשפחות, גם בצד השני יש אותו דבר, ולצבע של אדם יש צבע אחד שהוא אדום לכולם. אי אפשר כל פעם שיש איזושהי פעולה שהיא אלימה בצד הפלסטיני לעשות ענישה קולקטיבית לכל הסביבה שממנה יצא אותו פיגוע. אני ניסיתי להגיד שהכיבוש הוא מכוער ושאי אפשר לחיות איתו, ואם רוצים באמת שלום אמת, צריך קודם כל להיפטר מהכיבוש. ברור, שאלה האחרונה, זו היצירה הכי חשובה שלך לדעתך? כל היצירות שלי חשובות בעיניי. ברור, אבל היצירה שהכי מדוברת והכי מעוררת... אולי הכי מדוברת, אבל לא הכי חשובה, בהחלט שלא. אוקיי, מוחמד בקרי, תודה רבה. תודה לך. חוזרת אליך, מתן פלג, ראיתי שאתה כזה נע באינוחות ורוצה להתפרץ לשיחה, אז הנה. לא נתתם לי להתפרץ. לא נתתי, כי רצינו לשמוע. אבל אני רוצה שישימו לב הצופים. קודם כל, הוא מודה בעצמו שהיו שם דברים לא מדויקים, אבל זה לא שהם לא היו מדויקים, כן? מדובר פה ממש בשקרים. קודם כל, יש טענה בסרט שמופגז שם אגף של בית חולים, הוכח לחלוטין שלא היה אגף כזה. אחר כך טענו שירו שם לחפים מפשע ברגליים, הוכח שזה לא קרה. בוא לא ניכנס לנו, אנסים, הוא בעצמו אומר זאת האמת שלו. אבל אין אמת שלו, יש שקר ויש אמת. יש בית משפט שהוא יהיה הערכאה האחרונה. איך לדעתך זה מסתיים? אני מקווה מאוד שעכשיו, הרי כל פעם בית המשפט רק נאחז בזה שאין בן אדם שרואים אותו בסרט. עכשיו יש. ולכן צריך להחליט החלטה ברורה מאוד שהסרט הזה אי אפשר להקרין אותו בישראל. אגב, זה מוחמד בחרי שב-2017 היה בלבנון וצוטט באל אחבר, זה עיתון של חיזבאללה, שהוא קרא שנורמליזציה עם ישראל זאת בגידה. אוקיי, אנחנו נמשיך לעקוב אחר הסיפור הזה. תודה רבה. תודה רבה. וזה הזמן לעבור לנושא הבא שלנו. בעלת הקורונה ממשיכה להסיק את העולם.
בשבועות האחרונים וביתר סט בימים האחרונים, הבוקר דווח שמספר המתים מהנגיף עלה ליותר מ-800 בני אדם. מספר הקורבנות מנגיף הסארס שהיקה בסין ובמדינות נוספות בעולם בתחילת המילניום היה פחות מכך. לפי המספרים הרשמיים, בסך הכל נדבקו במחלה עד כה כ-35,000 בני אדם, רובם בסין. בישראל עדיין לא התגלה אף נשא של הקורונה, אבל במשרד הבריאות ממשיכים להיערך לכל תרחיש, ועכשיו אנחנו אומרים שלום לדוקטור אבי הרמן, רופא משפחה במכבי שירותי בריאות, מחוז ירושלים והשפלה. שלום לך, אדוני. אז הבוקר הזה אין בשורות, ההפך, אנחנו נכנסים אולי לימים יותר קריטיים. תראי, הסיפור הזה של הקורונה, בעצם אנחנו יכולים לקרוא לו כאירוע מתגלגל. אנחנו לא בדיוק יודעים מה יהיה, אנחנו נוקטים במקסימום הזהירות שאפשר. לשמחתנו הרבה, כמו שאת אמרת, כרגע אין אף אחד בארץ עם הנגיף. אנחנו צריכים, הציבור והמערכת הרפואה צריכה לנקוט בכל האמצעים כדי שלא יגיע כזה דבר. עכשיו, בשביל זה אנחנו נוקטים בזהירות. הזהירות היא בעצם, אני נלך טיפה אחורה, רופאים תמיד מסתכלים על יש דבר שנקרא דגל אדום, דבר שצריך להיזהר ממנו. יש לנו סימנים בכל מיני מחלות שאנחנו אומרים, אם יש דגל אדום פה, אנחנו צריכים לנהוג בזהירות. במקרה שלנו מדובר על דגל אדום גם מבחינת התסמינים, אבל יותר מבחינת המגפה. זאת אומרת, אנחנו קודם כל מסתכלים על הבן אדם, אם הוא הגיע מהאזורים הנגועים. קודם זה היה רק סין, והעסק הזה, כמו שאמרתי, מתגלגל, ואנחנו מקבלים עוד רשימה של אנשים. ברגע שאנשים ינקטו בכל הזהירות הנדרשת, ואם הם הגיעו מאזור נגוע, הם יישארו בבית למשך שבועיים, כמו שהתבקשו ממשרד הבריאות, אז אנחנו מצליחים לשמר את העניין, ולא להגיע לעניין הזה. לא חושב שצריך להיכנס לפאניקה, אבל לזהירות בהחלט כן. אז אני ככה רוצה פה להקריא איזושהי ידיעה שמבשרת על כך שגם החוזרים מתאילנד ומיפן יישלחו לבידוד של 14 ימים. זה לא היסטרי מדי, זה בטח אלפי אנשים, לא? כן. קודם כל, זה לא בידוד, בואו נקרא לזה נכון. זה אומר שהם צריכים להיות בבית, להישאר בבית, לא לצאת החוצה, מכיוון ששבועיים זה זמן הדגירה של הווירוס. של אבל מה זה אומר? שאנשים ירדו מהמטוס, יגידו להם, סעו הביתה, הם עולים על מונית, הם אולי נוסעים ברכבת הביתה, אולי בן משפחה בא לקחת אותם, זה לא נגמר. מה, כן. מה... אז זה באמת מה שמבדיל בין בידוד לבין זהירות, משנה זהירות. זה לא בידוד, כי כמו שאתה אומר... אז בוא ניקח אדם שיורד מטיסה שהגיע מבנקוק. כן. מה הוא צריך לעשות? אז ככה, אם במקרה הבן אדם הזה יש לו גם תסמינים, שהם תסמינים שקשורים למערכת הנשימה העליונה, כמו חום, כמו שיעול, כמו קוצר נשימה, הבן אדם הזה חייב להגיע מיד לבית חולים, לא באוטובוס ולא במונית ולא בשום דבר, אלא באמבולנס ממוגן. זאת אומרת, יש כבר אמבולנסים ממוגנים? יש, בוודאי. הצוותים של האמבולנסים, יש להם מסכות מיוחדות, גם בשבילם וגם בשביל האנשים החשודים. אז זה בן אדם שהוא חשוד, שהוא נדבק. אז חשוב שהציבור באמת ישמע. חד משמעית, בן אדם שהגיע מהמקום. לא לנסוע באוטו? שום דבר. וגם אנשי האמבולנס, הם מיידעים את הבית חולים, תדעו לכם שעומד להגיע אדם חשוד. ואז הוא לא מגיע לחדר מיון רגיל, הוא מגיע ישר לבידוד. ככה אנחנו מנסים למקם את העניין הזה, לא לתת לו לפוץ. ידוע לך משהו על איזה מקרה שדווח בבוקר באזור ירושלים, על חשד אולי שאדם נדבק ישראלי בנגיף? מכיר את זה? לא שמעתי, לא. אוקיי, לא, אז אחד, יש גם הרבה שמועות ואולי דיסאינפורמציה. עכשיו, מי ש... לאנשים שיש כרטיסי טיסה לתאילנד, מה לבטל? כן, כרגע בינתיים להשעות, בואו לא נגיד לבטל, אבל להשעות, כי כמו שאמרתי לך, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר ומה יהיה מחרתיים. כרגע כל מדינה שנכנסת לרשימה של משרד הבריאות, אוקיי, ומילה אחרונה, יש קבוצות שהן יותר מועדות לפורענות, קשישים, ילדים קטנים? זה תמיד נכון, אנשים שיש להם את מערכת חיסון ירודה, זה אנשים חולים ואנשים קשישים
ותינוקות קטנים עד גיל חצי שנה, מערכת החיסון שלהם ירודה ביותר. אבל אין הרבה הבדל, מכיוון שעוד פעם, אם האנשים האלה לא מגיעים במגע עם אנשים שחזרו מהמקומות האלה, אז אין הבדל. אם יש בן אדם שהגיע מהמקומות האלה, הוא נשאר בבית 14 ימים. אם הוא מרגיש טוב, הוא חוזר לחיים. אם הוא לא מרגיש טוב, סיפור אחר לגמרי. דוקטור אבי הרמן, נשוב בטח ונדבר על הקורונה. תודה רבה. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו מתקרבים לסיום, אבל עוד לפני כן אנחנו רוצים לדבר על נושא שעלה לכותרות לאחרונה וגרם לסערה ציבורית, בעיקר ברשתות החברתיות, אחרי שאחד מארגונים למען עידוד התחבורה הציבורית יצא נגד הדוכנים שמציעים להניח תפילין וממוקמים בתחנות הרכבת, ואף טען בתחילה כי הם אינם חוקיים. הגיבו בחריפות לכך גולשים רבים, ובראשם שר התחבורה בצלאל סמוטריץ', וטענו כי אין פסול בכך שהדוכנים האלה מוצבים בתחנות הרכבת, והם הודיעו שימשיכו לפעול כפי שעשו עד היום. עכשיו אומרים שלום ליושב ראש התנועה למדינה יהודית ודמוקרטית, עורך הדין אורי ישראל פז. שלום לך. שלום וברכה. אז מאיפה זה צץ? הרי שנים כולנו מהצבא זוכרים את הדוכנים האלה בתחנות, בתחנות האוטובוס, תחנות הרכבת, הכל היה בסדר, עד ש... עד שכנראה יש ארגונים שזה פת לחמם, הם רוצים להמשיך לספור שקלים. ולפמפם לתודעה הציבורית את קמפיין ההדתה שכביכול קיים במגזר הציבור, ברחוב הציבורי. וזה בא משם. בסופו של יום מתברר שאין לזה לא איסור בחוק ולא איסור בתקנה. והראיה היא שזה נעלם כשם שזה עלה לכותרות. כלומר, הייתה החלטה שמנהל אגף במשרד התחבורה שאישר את זה מיד, ולא הייתה שום בעיה. אז בואו נפנה עכשיו לדוקטור רם פרומן, יושב ראש הפורום החילוני, איתנו באמצעות הפייסבוק. שלום לך. אז הזכרתי קודם שבמשך הרבה מאוד שנים היו דוכנים, כולנו ראינו אותם. לי באופן אישי אף פעם זה לא הפריע כאדם חילוני. ופתאום זה צף ועולה ונעלם כשם שזה עלה. אז מה המטרה של זה? קודם כל, אני לא בטוח שזה נעלם. אין ספק שההטרדה שסופגים מחב"ד, שאולי הגוף לא רק המחזיר בתשובה הגדול בארץ, אלא גם המטריד ביותר בארץ. הטרדה, אדוני? למה הטרדה? כי במדינה מערבית מתוקנת לא סביר שיציקו לך, לא כשאתה ילד שיוצא מהבית ספר, לא כשאתה הולך בקניון, לא כשאתה יושב ברכבת ומישהו מציק לך בזמן שאתה יושב, לא כשאתה עובר בכל מקום ציבורי. זה סביר אולי בהודו, שבה הרוכלות היא מאוד פופולרית, זה לא סביר במדינה מתוקנת כמו שלנו. שלא לדבר על כך, שכמו שאמרתי, חב"ד לא עושים את זה רק מתוך רצון להטריד, אלא יש להם נקודה מאוד ברורה של החזרה בתשובה. הם המחזיר בתשובה הכי גדול היום במדינה. הם מתמקדים בבני נוער. אנחנו גילינו שהדוכנים שמוקמים על יד בתי ספר, משמשים אותם גם כדי לשמר על קשרים שהם יוצרים עם ילדים, כדי לעודד אותם לחזור בתשובה. כל זה לא מתאים למדינה שאנחנו רוצים לחיות בה. עכשיו, זה לא נעלה, עכשיו, אנחנו ניאבק בזה בכל מקום שניתן, בין אם זה ברכבת, בין אם זה ליד בתי הספר. עיריית תל אביב הוציא רק לאחרונה עכשיו החלטה שבמרחק של 100 מטר מבתי ספר לא יהיו שום דוכנים של רוכלות, כולל חב"ד. בכל מקום שנוכל, אנחנו ניאבק בהם. וגם אולי באנשים שמחלקות את הנרות כזה לפני כניסת השבת? שוב, אולי גם זה עוד... לא... אני אומר עוד פעם, כל עוד מישהו רוצה לחלק משהו בלי להפריע לעוברים ושבים ובלי להשתמש בדוכנים האלה למטרות פסולות כמו החזרה בתשובה, אז צריך לחשוב האם זה נכון או לא נכון. אני לא בטוח שזה ככה אנחנו רוצים לראות את המרחב הציבורי שלנו. זה לא משנה אם מחלקים לנו פליירים או נרות שבת או כל הדברים האלה. יש פה שאלה של איך אנחנו רוצים שהמרחב הציבורי יהיה במדינה כמו שלנו. ומה הדבר הבא, דוקטור רם פרומן? מה הדבר הבא במאבק שלכם נגד דוכני התפילין?
המאבק נגד חב"ד ונגד דוכני תפילין, כמו נגד כל תופעת הדת, הוא מאבק ארוך. לא, מה בדבר הספציפי הזה, מה הצעד הבא? איך אתם יכולים לעצור את מה שאתה קורא לו הטרדה? אני מקווה שתהיה ממשלה חדשה ויהיה שר תחבורה שלא עסוק רק בהדתה כמו סמוטריץ', שהצהיר פעם, הדתה זה אנחנו. ואני מקווה שאז אפשר יהיה לעשות דברים יותר מוצלחים גם באזור במשרד התחבורה. הדברים ברורים, דוקטור רן רם פרומן, יושב ראש הפורום החילוני. תודה רבה. כן, עורך הדין פז, הוא מציג פה, דוקטור פרומן מציג, תמונה של הטרדה במרחב הציבורי. אולי ישראל איננה, ישראל איננה צרפת שבה יש הפרדה מדת ומדינה, ואפילו לא ארצות הברית שבה יש לא מעט דת במרחב הציבורי. רגע, אז בוא רגע, למרות שיש הפרדה מדת ומדינה. למה זה באמת נורא נורא חשוב לשים את הדוכנים האלה? זה חשוב כי אנחנו חברה רב תרבותית שבה יש מגוון רחב של דעות והשקפות עולם, והדת היהודית היא חלק מהשקפות העולם של חלק ניכר מהחברה היהודית בתוך החברה הישראלית. מרבית היהודים בישראל הם מסורתיים, כלומר הם שומרים מסורת, כן חשוב להם להניח תפילין, גם אם הם לא מניחים תפילין בבית. ונניח שליד יש דוכן של איזושהי, של שמחלקים בו את הברית החדשה, וגם, אתה יודע, יש כאלה פלגים בנצרות שהם מסתובבים ומחלקים את הברית החדשה. זה, יש לך בעיה עם זה? זה על אותו... במישור העקרוני, ככל שיש מה שנקרא היצע וביקוש, ברגע שיש ביקוש מהציבור הישראלי הקיים, היהודי, להנחת תפילין, אז יש מקום לדוכני חב"ד, ברגע שלא יהיה לזה ביקוש, והחב"ד יראו שלא לא מגיעים. ואם יהיה ביקוש לברית החדשה, אין לזה ביקוש, צריך לשקול את זה, אבל אני לא חושב שיש לזה ביקוש כלשהו בחברה הישראלית. ואתה חושב שהטענות האלה והמאבק הזה, זה צץ למה? זה משהו של הזמן האחרון, נכון? זה משהו שדוקטור רם פרומן, אם הוא אכן עומד מאחורי התופעה הזאת, אז הוא מחלחל כל הזמן, והוא מנסה כל הזמן לדבר על הדתה, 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 כאשר רק ביום שישי האחרון קראנו מחקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, שאין שום הדתה בצה"ל, כן? Okay. מכל טוב, מה שמדברים. אז כנראה אז כדאי, שזה... כדאי לבדוק את העובדות לפני שמדברים בסיסמאות. גם ויכוח שעוד כן. ילווה אותנו, עורך הדין אורי פז, יושב ראש התנועה למדינה יהודית ודמוקרטית, תודה רבה. תודה רבה. זהו, עד כאן פרלמנט הצהריים שלנו להיום. תודה רבה לתמי שמע על התרגום משפת הסימנים. מיד אחרינו המזנון עם מוריה קור ויובל קרני. אנחנו ניפגש כאן שוב מחר באותו המקום ובאותה השעה. ועד אז שיהיה לכולנו המשך יום שקט, חמים ונעים, להתראות.